שקל לתה. בטח הקיץ יהיה מפתה, שימו ורוד על הפה. זה קצת מבלבל, אז תשכחו לרגע מהטוי ותתחילו להתרגל לטוק-טוק של השיר החדש טוקו. לטאקה, מוטי טאקה, ששר אותו תחת חסותו של האיש שהמציא את הכל. אפשר לשחק הגמד והענק. באנו להיות חיות. כן, כן, הכוכב האמיתי בצילומים נכון לימים אלה הוא עדיין דורון מדלי, היוצר שקיבל את המשימה לכתוב שיר למצעד הגאווה של תל אביב. נטע, מה שנקרא, נקלעה לסיטואציה. הוא מרחף מאז האירוויזיון על ענן של אדרנלין, ומואשם גם באגו שכאילו רק חיכה לתורו להתפרץ. אגב, אני... לא, לא, אל תגיד לי, אתה המצאת את השוואה. כן, הפגית רק נקלעה לסיטואציה. במקום הבקבק של נטע, גם בשיר החדש יש סוג של קרקורים. כל חלק משיקוי הקסם עם המתכון הקבוע שדי עובד. לוקחים את העיר תל אביב, בירת הגאווה של ישראל, מוסיפים זמר מסלסל של היטי קיץ, מקשטים בכמה גברברים בלי חולצה, ושופכים מעל הכל ביט מזרחי. זה עבד עם היה חביבי של עומר אדם. עם ההופה, פה זה לא אירופה של מרגול. גם עם מלכת השושנים של עדן בן זקן, כמעט שכחנו, גם הוא נולד למצעד הגאווה. הפעם זה התור של מוטי טאקה, ובין טיפוחיו הצעיר של אבי גואטה, המנהל הכל יכול של שרית חדד. יכול מאוד להיות שאחרי השיר יהיו גם כמה גברים שירצו להתחיל איתך. יש לי חבר. לצד הביט והקרקורים, הפעם יש למה שנשמע כמו ג'יבריש גם משמעות. דבר הראשי שעשינו בפגישה הראשונה זה שאלתי אותך, בוא נמצא צעיר, כאילו איך אומרים שחור? אמרתי לו ישר טוקו. טוקו. ואז נוצר טוק, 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 טוק. שומע טוקו, אתה אף. המסר של הגאווה מתערבב פה גם במסר נגד הגזענות בחברה הישראלית. הגייז מכירים את זה מקרוב, ועוד רבים. טאקה בן ה-22 נולד כאן אמנם, ישראלי בדיוק כמוכם. משפחתו עלתה מאתיופיה 7 שנים לפני שנולד, ועדיין, גם בלי אירועים דרמטיים של אפליה, התחושה נוכחת באופן יומיומי בחייו. גזענות זה מה שאני מרגיש עם האחים שלי, אתיופים, שאם זה בכל מקום של... לא מכניסים ממועדון, דברים כאלה. רמה אישית שלך, לא היו איזה רגעים שהרגשת שזה גם מגיע אליך? היו, אמרו שחור, אמרו מה אתה עושה, קשר מזרחית, ו... אני מתעלה על זה. בתחום הגימיקי מדלי הוסיף כאן עוד מסר קטן שישמע לכם מוכר. באנו חושך לגרש, בידינו רוב האש. שחור זה בוטה. שחור זה יפה, וכל בן אדם רוצה להיות באיזשהו מקום שחור. ובטח זיהיתם עוד משהו שעבד בליסבון, שיינה היידי שרקדה עם נטע על הבמה, אחראית פה על הכוריאוגרפיה בקליפ, גם הכנפיים נשארות באזור. אני כוסת תרנגול. ככה? אני כוסת תרנגול. היום הפנים, וואג, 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 וואג. עכשיו, כדי לקבל את החיבוק הסופי מהקהילה, נשאר לטאקה רק עוד משהו אחד קטן, טיפה להכיר את השפה.